סטורי טיים על למה בחרתי להיות שף דגים ולא שף בשר. קודם כל, דגים זה גם אוכל שהוא קצת יותר יפה, קצת יותר סקסי, יש אלטרנטיבות. אותי מה שמרגש בדגים זה יותר שאני לא יודע מה יבוא מחר מהים, איזה אינטיאס יבוא. האינטיאס של היום לא יהיה כמו האינטיאס של אתמול, או האינטיאס של מחר לא יהיה כמו האינטיאס של היום, אז זה מה שמרגש. בבשר, הנתחים אותם נתחים, תמיד תמיד תמיד, אז זה גם אחד מההחלטות. וגם, די, לא נמאס לכם מבשר, חברים. די, זה גם לא בריא. לא שמעתם על היפנים בסרטון האחרון שלנו? אתם רוצים להיות אמריקאים שכל היום אוכלים המבורגר. אז אני מתעסק בתחום הזה של הדגים, חקרתי את עולם המסעדות, כל המסעדות של הדגים בארץ, עשיתי שנה שלמה שרק אכלתי במסעדות, כי זה הדרך הכי טובה ללמוד בעיניי. אז הלכתי וחקרתי, ופשוט גיליתי שיטה משלי למה אני אוהב לבשל בדגים, וזה מה שבעצם אני מגיש בארוחות שלי. גם זה המילה שיטו. השיטו זה בן אדם עם נשמה ביפנית, זה בעצם מה שאנחנו מעבירים ללקוחות שלנו, מה שאנחנו אוהבים לאכול, זה מה שאנחנו נגיש לכם, אצלכם בבית או בארוחה.